פרויקט בונים את המשותף הוא פרויקט שנולד ביוזמת עובדי הג'וינט אחרי האירועים שהיו לכל המדינה, אבל במיוחד בערים המעורבות במאי 2021. היו אירועי אלימות מאוד קשים, שזעזעו את האמון בעצם בין התושבים הערבים לתושבים היהודים. בביקור הראשון שלנו כצוות פה, כמובן עם צוות של העירייה, היה מקום לא נעים להיות פה. מגרש הכדורגל שהיה במקום, הוא פשוט היה במצב שלא אפשר לקיים בו פעילות. הוא היה גם כבר ישן וגם ממש הושחת. חלקו נשרף, חלקו היה קרוע, היו שם בעיות בטיחות. היה מקום שממש לא מזמין. האווירה הייתה אווירה של אלימות, של המשך בעצם של שיח מאוד מאוד קשה. ופה אנחנו באנו עם הפרויקט הזה כמובן לנסות לשקם. הייחודיות שלו, הג'וינט יזם בפעם ראשונה גיוס המונים, שפה בעצם אנחנו מתחלקים באחריות של כולנו. כשבחרתי לשכונה הזו בשופטים, שבזכות הג'וינט שתרמו פה ושמו יד, ובאמת אין לי מילים להגיד להם תודה רבה לג'וינט, עשינו מהלך מדהים, כולם יצאו שם, הם משחקים ביחד ונהנים. צריכים לתת להם פסיליטי, אני מאמין בזה. שכונה היא שכונה מעורבת, מגוונת. גם מוסלמים, גם נוצרים, גם יהודים, דתיים, חילונים, באמת כל המגוון שקיים בעיר. אני חושב שכאן ג'וינט עשה דבר מאוד חשוב. הוא קודם כל הבין את הצורך הקשה הזה שצריכים לטפל בו, יצר מנגנון שלעולם לא נעשה בג'וינט, שהוא שותפות עם אזרחים, תושבי מדינת ישראל, יהודים וערבים ביחד, שתרמו לטובת הנושא החשוב הזה לבנות מחדש את האמון בין האזרחים בתוך הערים המעורבות. בכל מקום שהגענו, חלק מאנשי מקצוע הם יהודים וחלק הם ערבים. התושבים הם יהודים וערבים, ובעצם המנגנון שיצרנו, שמדבר ומנחיח את הזהות השונות, זהויות השונות בתוך התהליך, היה דבר מאוד חשוב. נרתמו נציגי תושבים ונציגי הבניינים, והחלנו בעצם לקיים הליך של שיח, הליך של היוועצות עם התושבים, להציג להם את הקונספט ולקבל מהם את הפידבק. חלק גדול מהשכונה באנו להסביר להם שבאים לעשות פיתוח לגן, תבואו, תשימי יד. אין כזה דבר שיהיה חניון, אנחנו מפחדים לעבור משם. המשטרה הבטיחה לעשות סיורים, העירייה וג'וינט עשו מצלמות, תאורה, זה קצת עודד. העירייה התגייסה, הקשיבה, הבינה את הקשיים וניסתה להגיע כמה שיותר לפי הצרכים של התושבים. לא פעם הקהילות האלה לא נפגשות ביניהן. והאתגר שלנו, או ההבנה שלנו מתוך התהליך הזה של השיח, זה שהעבודה בשכונה היא צריכה להיות כזאת שמחברת בין הקהילות הקיימות. המרחב הזה לא רק משפצים אותו ובזה זה נגמר, אלא המרחב חי, חי ונושם, והוא בעצם מזמין את השיח הזה בין התושבים, לא משנה באיזה גילאים. אנחנו באנו כטריגר, כג'וינט, עם מעט מאוד כסף שגייסנו מכולם. העירייה והקרן לקחו את החלום לגדול, ובימים אלה אנחנו רואים צעד אחר צעד החלום הזה מתגשם. ביום הפתיחה לפגוש את הילדים, גם יהודים וגם ערבים, משחקים ביחד, זה היה ממש הכי מרגש והכי משמעותי. הילדים משחקים בגינה, משתמשים במגרש, וזה כיף, כיף לראות את זה, את החיוביות שיצאה מהפרויקט הזה. אין ספק, אתה נותן להם כלים, הם משתמשים בהם, כי אם לא אין להם את הדשא הזה, אולי הם הולכים לפשע. הרגשתי את הביחד ואת העשייה. מכל המוסדות, זה ממש משמח, זה נקרא ביחד. בסוף, הטקס שהיה פה, קמה אישה, והקריאה שיר, שבו היא אומרת, ואני לא מצטט, אבל אני אומר את הערך שאני הרגשתי. עד עכשיו הייתה לי תחושה שהכל עבוד. פתאום נפתחה דלת ויש אור שאולי יהיה יותר טוב. אני חושב שהדבר הקטן הזה שהתושב אומר שאולי יהיה יותר טוב, הוא לא הבטחה, אבל אולי, זה הדבר החשוב, לתת תקווה.